ערב טוב מירושלים, אנחנו כאן עם המשדר המרכזי עד השעה 9, עם כל ענייני היום. חזית פלסטינית היום נגד תוכנית החלת הריבונות, פתח וחמאס מתייצבים יחד באופן נדיר ויוצאים נגד תוכניות הסיפוח. גם חבר הכנסת איימן עודה מהרשימה המשותפת נכח שם, אנחנו נהיה עם כל זה בהמשך, נהיה גם עם המשפחה בת השמונה נפשות שעברה להתגורר באוהל, אחרי שגורשה מדירת עמידר, אבל אנחנו פותחים כאמור עם עדכוני הקורונה. אתמול הובחנו 967 חולי קורונה נוספים בישראל, שיא יומי מאז פרוץ המגפה. מספר החולים המונשמים נותר יציב ועומד על 24. קבינט הקורונה התכנס היום כדי להחליט על שורה של צעדים לנוכח העלייה המדאיגה בנתוני התחלואה, ובעוד כחצי שעה ראש הממשלה בנימין נתניהו יחד עם שר הבריאות יולי אדלשטיין ימסור הצהרה מיוחדת בנושא. אנחנו פותחים איתך, הלל ביטון רוזן, כתבנו מלוד, שם מוכרז סגר חלקי על העיר. שלום, ערב טוב. ערב טוב ליטל, אנחנו נמצאים כאן מאחריי שכונת פרדס ניר בלוד. כאן התגלו כ-80 נדבקים בנגיף הקורונה, מסך הכל של 113 נדבקים ברחבי העיר, רק בשבועיים האחרונים. כמו שניתן לראות כאן מאחריי, יש כוחות משטרה ומגב שמבסטים את הכניסה ואת היציאה לשכונה וממנה. וכל הדברים האלה באמת קורים זמן קצר לפני שראש הממשלה צפוי לשאת בהצהרה כלפי הציבור על נגיף הקורונה. הוא מוקדם יותר מפוצץ את ישיבת קבינט הקורונה. מה שבעצם גורם לזעם הרב בקרבו זה הסיבה שבני גנץ מוציא הודעה לתקשורת תוך כדי ישיבת הקבינט, מה שבאמת גורם לראש הממשלה לרתוח מזעם, לקום ולהגיד לשרי כחול לבן, אם זה ימשיך כך, אנחנו נלך לבחירות, כך זה לא יכול להמשיך. בשעה 8:30 במשרד ראש הממשלה, מר בנימין נתניהו צפוי לשאת בעצם הצהרה ביחד עם שר הבריאות יולי אדלשטיין, בה הם צפויים להכריז על שורה של מגבלות שהן יחסית חריגות למה שהתרגלנו בחודש האחרון. ככל הנראה כרגע המסעדות, לפחות עד יום ראשון, יוחרגו. יש איזושהי הסכמה בין האוצר לבין משרד הבריאות בנושא הזה. שאחת הדרישות, אבל שאר ההגבלות, כשאתה אומר המסעדות יוחרגו, אנחנו מדברים על בקשה לצמצום מספר המשתתפים באירועים עד ל-50 איש, כן, הגבלה כן. של תפילות עד ל-20 איש, מה עוד נמצא על הפרק? אז מה שמדובר על מסעדות ועל בתי קפה, זה בעצם צמצום לפחות כרגע של עד 50 סועדים. זה כרגע נמצא בבחינה, אולי באמת לתת לאותם בעלי מסעדות את הסוף שבוע, שהם בדרך כלל ימים בהם הם עובדים בצורה יותר טובה. אבל מה שקשור לבתי תפילה ומה שקשור לפרקי שעשועים, בעיקר שמיועדים לילדים, כל הדברים האלה צפויים כבר להיכנס לתוקפן בשעות הקרובות, עקב מה שמכונה על ידי בכירי משרד הבריאות וגם בכירים בממשלה, התפרצות חסרת תקדים של נגיף הקורונה, כן. וככל הנראה אנו צפויים ללכת לקראת ימים בהם ההגבלות והסגרים על אזורים מסוימים במדינת ישראל יהיו הרבה יותר משמעותיים ממה שהתרגלנו לו בשבועות האחרונים. כן, כשבמקביל, כמו שאמרת, אותה התכתשות בין ראש הממשלה נתניהו לשר הביטחון בני גנץ, כשבני גנץ מבקש להעביר את האחריות לטיפול פיקוד העורף. נכון מאוד, בני גנץ, כמו קודמו בתפקיד, נפתלי בנט, בעצם טוען שמשרד הביטחון הוא זה שצריך כרגע לתפוס פיקוד על ההתמודדות עם משבר נגיף הקורונה. הוא מבקש שפיקוד העורף יקבל לידיו כבר בשעות הקרובות סמכויות נרחבות בכדי לטפל במשבר. כן אפשר באמת להגיד ולחזק שבסופו של דבר פיקוד העורף הוא הגוף שאמון להתמודד בעיתות חירום ומשבר, בטח עם התמודדות של משבר של עקב נגיף תחלואתי. לכל הדברים האלה כרגע אין תשובה או החלטה ברורה, כן. אבל ייתכן בהחלט שאנחנו שוב נראה בקרוב מאוד את חיילי צבא הגנה לישראל ברחובות מסייעים בהתמודדות עם משבר הקורונה. כן, בינתיים תגבור מילואים, אנחנו נהיה גם עם זה בהמשך. הלל, אתה נשאר שם בלוד, אנחנו נשוב אליך בהמשך, תודה רבה, תודה.
חזית פלסטינית נגד תוכנית החלת הריבונות. פתח וחמאס מתייצבים היום יחד באופן נדיר ויוצאים נגד תוכניות הסיפוח הישראליות. במסיבת עיתונאים מקוונת שקיימו הבוקר מביירות ומרמאלה, אמרו סלח אל-ערורי מחמאס וג'יבריל רג'וב מפתח, אנחנו קוראים לכל הפלסטינים להתאחד נגד הסיפוח. יושב ראש הרשימה המשותפת, איימן עודה, השתתף גם הוא במסיבת העיתונאים שבה דיבר איש חמאס. ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, אתה עם הפרטים. ערב טוב ליטל. מפגן אחדות נדיר נרשם היום ברמאללה במהלך מסיבת עיתונאים בהשתתפות ג'יבריל רג'וב מהפתח וסלח ערורי מספר 2 בחמאס. במסיבת העיתונאים שנערכה מרמאללה, כאשר ערורי משתתף באמצעות הוידאו קונפרנס, נכח גם חבר הכנסת איימן עודה, והשניים כינו אותו בתואר אחינו. במסיבת העיתונאים הדגישו השניים כי הם פותחים דף חדש ביחסים בין הפתח לחמאס וניגשים כעת לחזית מאבק משותפת בישראל לאור כוונות הסיפוח הצפויות בקרוב. השניים הודיעו כי גם אבו מאזן וגם אסמאעיל הנייה, מנהיג חמאס, נתנו את ברכת הדרך בשעות האחרונות והודיעו כי כעת הדרך בשלה לאחדות לאומית לאור האיום הנשקף על הפלסטינים. עד כה רושמת המערכת הפלסטינית שתי הפתעות משמעותיות, האחת ניתוק היחסים עם ישראל והשנייה ההליכה לאחדות. ברמאללה כבר אומרים לנו, זו הנקודה הקרובה ביותר לפיוס מלא בין הפתח לחמאס מאז 2007. ערורי אמר כי זירת המאבק צריכה להיות כעת הגדה המערבית, משום שברצועת עזה ההתנגדות כבר מבוססת היטב. ג'יבריל רג'וב ניסה פעם אחר פעם להדגיש כי הוא מדבר על מאבק עממי תחת הדגל אש"ף, בזמן שערורי מנסה להתחמק ולהתחייב למאבק עממי בלבד. השניים, כל אחד מניסיונו, ציינו את הלקחים החיוביים מהאינתיפאדה הראשונה והשנייה, במהלכן תיאמו הפתח והחמאס את דרכי הפעולה. ערורי אף הוסיף כי האחדות בין הפתח לחמאס באינתיפאדה השנייה היא שהביאה בסופו של דבר את אריאל שרון לסגת מרצועת עזה. אנחנו נמצאים תחת אותה סכנה, אמר ערורי. אנחנו באותה סירה וצריכים להיכנס לאותן שוחות, חזר והדגיש. ערורי אף אמר שגם החמאס וגם הפתח אינה זקוקות לתעודת הכשר זו מזו, משום שלדבריו בתי הקברות מלאים בשהידים משני הארגונים. השניים שבמהלך מסיבת העיתונאים חזרו ואמרו כי מדובר בממשלה ישראלית נאצית פשיסטית והפכינו את נתניהו בתואר מוסוליני, חזרו והדגישו. שיגרו מסרי איום לישראל. ג'יבריל רג'וב חזר והדגיש, לא נמות לבד ולא נסבול לבד. ערורי אף אמר, נתחיל לפעול כבר כעת בכפרים, במחנות ובערים כולן. אין ספק שהמערכת הפלסטינית מחריפה את צעדיה ככל שמתקרב מועד הסיפוח, וזאת אף שישראל לפי שעה לא קבעה מועד להכרזה רשמית על הסיפוח. בתשובה לשאלות עיתונאים חזר ואמר ג'יבריל, אנחנו גברים לוחמים, כבר עברנו את בתי הכלא. ההיסטוריה שלי ושל סלח איננה זקוקה יותר להוכחות. אנחנו יודעים לנהל מאבקים, וזו הדרך כעת. כן, וכל זה בהשתתפות חבר הכנסת איימן עודה, בהחלט לא יאמן. מסיבת העיתונאים הפלסטינית שהתקיימה על רקע תוכנית החלת הריבונות, כאמור, זכתה לתגובות נזעמות גם בהתיישבות. יפעת אריאלי, כתבתנו, את עם הפרטים. היום מראשי ההתיישבות בעיקר גיחוכים בנושא של האיחוד של פתח ושל חמאס. בועז העצני תוך כדי גיחוך אומר שמזל שהם נפגשו באמצעות זום ולא בפגישה רגילה, כי הם היו רוצחים אחד את השני. הוא גם מדבר בהמשך הדברים על קיסמים, בעיקר צוחק ולא לוקח ברצינות כמובן את מבחינתו מחבל מהפתח ומחבל מהחמאס. איגל דילמוני דווקא מדבר יותר לכיוון ראש הממשלה, ושוב מבקש מנתניהו להתייחס לרצון 2 מיליון הבוחרים מגוש הימין, וכמובן להכיל את הריבונות כמה שיותר מהר, לא להיכנס ללחץ, בטח לא מהדברים של הערבים, וכמובן אומר לו, אנחנו איתך, תכיל את הריבונות, אנחנו מחזקים אותך. בואו נשמע את דבריהם של בועז העצני ושל איגל דילמוני מהערב. ההשתתפות של איימן עודה, שהוא מראה עוד פעם את פניו האמיתיות, כלומר, אם עד עכשיו הוא דיבר על האדון חסן נסראללה, האדון, וצריך להתייחס אליו בכבוד, אז עכשיו יש לו עוד שני אדונים נכבדים שהוא מחובר גם אליהם,
כל אחד שרוצה להרוג יהודים, הולך אצלו. מבחינתנו החמאס, הפתח, הם גופים שמנסים לסלק מפה ולגרש מפה את עם ישראל. אנחנו לא מוכנים לוותר, אנחנו קוראים לראש הממשלה, אל תיכנע, אל תוותר להם, אל תיכנע ללחצים שמופעלים עליך, לא על ידי הערבים ולא על ידי אנשי השמאל. שום פיוס לא יהיה בין שני הארגונים האלה. תחיל את הריבונות כמו שהתחייבת, מלא מלא, על כל היישובים, אל תחשוש, אנחנו איתך, תלך על זה בכל הכוח. כן, משבר הקורונה ממשיך להקות בחברות שונות ברחבי העולם, כולל חברות ענק. חברת התוכנה הישראלית אמדוקס מבצעת קיצוצים נרחבים ונערכת לפטר כ-1,000 עובדים לרבות בכירים. ארז צדוק, הפרשן הכלכלי של ערוץ 20, שלום, ערב טוב. כן, ערב טוב. אנחנו כאמור מדברים על חברה עם 25,000 עובדים, כן. רק בישראל כאן יש להם 4,500 נכון. עובדים, ועכשיו ככל הנראה ראש הממשלה נתניהו יכריז על איזשהן מגבלות חדשות, וגם זה הולך לזעזע את המשק. נכון, אגב, צריך להגיד שמתוך 1,000 העובדים שאמדוקס מתכננת לפטר, כ-200-300 בארץ והשאר בחול, אז בארץ, בוא נגיד שהנזק קצת יותר קטן, אבל זה מצטרף ל-350 עובדים בפניקס, זה מצטרף לעוד עובדים של התעשייה האווירית שראינו ועוד ועוד. אנחנו יודעים, בענף שוק ההון, דרך אגב, הרבה חברות מתכננות פיטורי עובדים, זה עוד לא הגיע לציבור ולחדשות בפועל, אבל מתכננים שם פיטורי עובדים. בבנקים, דרך אגב, במערכת הבנקאית, לא בנק ישראל, אבל במערכת הבנקאית, מדברים על זה שישראל תגיע ל-700,000 מובטלים. 700,000, אנחנו מדברים על 17-18% אבטלה. זה מטורף, וכמו שאת אומרת, החדשות מהערב על הגבלות נוספות, בטח לא יקלו על הדברים האלה. את יודעת, מסעדות קצת חזרו לעבוד, עסקים שחזרו לעבוד עכשיו יטילו עליהם עוד פעם מגבלות, והרבה עסקים כאלה אומרים, תשמעו, אם 50, אם מגבילים אותנו, 50 עובדים, אנחנו לא פותחים, אנחנו לא רווחיים. אין טעם לפתוח ולהפסיד כסף שוב. זה אומר, עוד פעם עובדים שכבר חזרו, יוצאים לחלט, הולכים אחורה, וזה כשהממשלה לא יודעת באמת מה לעשות, לא משחררת כספים, לא משחררת תקציבים. יודעת, ניר ברקת ישב פה בתוכנית הכלכלית לא מזמן, כן. והוא אומר, את יודעת, הוא בא עם תוכנית, הוא הגיש תוכנית לאוצר, מסודרת, איך לתת מימון לעסקים והכל. אין, אף אחד לא עושה כלום, והמצב נראה ממש לא טוב. המצב נראה לא טוב, אנחנו לא כאמור טוב. מחכים להצהרת ראש הממשלה ב8:30. כן. תודה רבה לך, ארז, תודה. תודה. שר הביטחון בני גנץ הורה על גיוסם של 500 אנשי מילואים נוספים להתמודדות עם התפשטות נגיף הקורונה, רובם להפעלת מערך המלוניות המוגדל. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אתה עם הפרטים בעניין הזה, קובי. כן, שלום ליטל. אכן, בני גנץ רוצה לקדם את מה שקודמו בתפקיד לנפתלי בנט. קודם כל רוצה גם להעביר את כל הסמכויות במקום של פיקוד העורף, משרד הביטחון. ורוצו פעולות בסדר, אז קודם כל הוא מאשר את גיוסם של עוד 500 חיילי מילואים, כמו שאמר, זאת בנוסף ל-250 שכבר הושלו, כלומר אנחנו מדברים על כבר 750 חיילי מילואים, שיגוסו בימים קרובים לפיקוד העורף, כדי להערוך לפתיחת גם 10 מלוניות, וגם לסייע בכל המערך הגדול של פיקוד העורף, גם בייחוד ביחידות הקישור להרים. ראינו את זה בגל הראשון בחודש אפריל, כאשר הרבה מאוד חיילים, למעשה למעלה מ-1,400 חיילים, גם סייעו לשוטרים באכיפה, גם סייעו בסגרים, בייחוד סייעו באותם בתי אבות, וכמובן גם בפיקוד העורף ובעבודות נוספות, כולל בנק אדם, כולל בזמן למגן דוד אדום. כאן בני גנץ משחרר איתי הודעה, לא רק שהוא מדבר על כך, הוא רוצה להעביר את כל הסמכויות אליו, ושר הבריאות איזה שכבר יצאו מיד כנגדו, אבל זו גם אמירה. רק מערכת הביטחון, וזה נכון, היא זאת שמסוגלת לטפל במערכת כל כך גדולה. לא בכדי, מכנו את זה היום כמה וכמה גם שרים וגם חברי כנסת, אנחנו נמצאים בעידן של, או בתקופה של מלחמה, מלחמת הקורונה, ומי שמסוגל לטפל בזה זה רק הגוף הגדול הזה שנקרא צבא הגנה לישראל. קובי פינקלר, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה. הרשויות באיראן הודיעו הבוקר כי אירוע כלשהו, כנראה שריפה, גרם לנזק למבנה שנמצא בשלבי בנייה ליד המתקן הגרעיני בנטנז. עם זאת, הם אסרו כי לא נגרם נזק למתקן העשרת האורניום עצמו, וכי לא היו נפגעים. לדבריהן, המתקן ממשיך לפעול כרגיל. דוקטור מוטי קידר, פרשן לענייני ערבים, שלום, ערב טוב.
ערב טוב מאוד. אנחנו מדברים על אתר העשרת האורניום המרכזי של איראן, והוא שוכן כ-250 קילומטרים מדרום לטהרן, והאיראנים לא פוסלים היום אפשרות של חבלה. תראי, זה אירוע שלישי כבר במשך כמה ימים, שמקומות מאוד מאוד רגישים, שחשובים מאוד לאיראנים, עולים באש כך או אחרת. זה ברור שזה לא מקרה, וצריך לראות מה באמת קרה. הם מפרסמים תמונות שאף אחד לא מאמין שהם האמת, והאמינות שלהם ממילא היא בזבל. כך שכנראה בזה יצא עוד ימים, לא רבים, מה קרה באמת היום, עם תמונות. כאשר התמונות צריך להשיג אותם איכשהו, וגם את יודעת, יש גם איזשהו ארגון, פנתרי המולדת, הודיע או לקח אחריות על הדבר הזה, ארגון חדש, לא ידוע, אבל יש כלל במזרח התיכון, ככל שהשם של ארגון מפוצץ יותר, גדול יותר, ככה הארגון קטן יותר. כשזה באמת אחד המתקנים שנמצאים תחת פיקוח של הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית, במסגרת הסכם הגרעין שנחתם בין איראן למעצמות ב-2015, וגם שם עוד לא ממש מגיבים לתקרית הזו. אני לא יודע מה זה פיקוח. נשימה פיקוח מגיע רק אחרי 30 יום, אחרי שהאיראנים עושים טובה ונותנים לו להיכנס, אז זה פיקוח שלא שווה כלום. וככה הם מתנהגים וככה הם מתנהלים. ככה צריך לראות בדיוק מי יגיע ומתי יגיע. אני רוצה הייתי רוצה לראות מישהו אובייקטיבי שהולך לבדוק את כל מה שקורה שם, יצלם ויפרסם, ואז נראה מה קרה באמת. כן, וכמו שאמרת, זה מגיע אחרי פיצוץ מסתורי שהראה שם ממש לפני כשבוע. דוקטור מוטי קידר, תודה רבה לך. תודה. בבקשה, ערב טוב. בעקבות חוות הדעת של היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט, קבעה ועדת היתרים שכלל לא תדון בבקשת נתניהו לקבלת תרומות לצורך מימון הגנתו במשפט. עוד קבעה הוועדה שנתניהו יידרש להחזיר לבן דודו 30,000 דולרים, שקיבל ממנו מתוך סכום כולל של 300,000 דולר. הוועדה אישרה את הסכום שלא יוחזר בטענה שהוא עובר לצורך הגנתה של שרה נתניהו, שהיא אדם פרטי ואיננה חברת הממשלה. עורך הדין יוסי פוקס, הפרשן המשפטי של ערוץ 20, יהיה מיד איתנו. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. מצטרף אלינו עכשיו עורך הדין יוסי פוקס, הפרשן המשפטי של ערוץ 20. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. כאמור, דיברנו על ההחלטה של ועדת היתרים לא לדון בבקשה של נתניהו למימון של המשפט שלו. איך הדבר הזה הולך להשפיע על המשפט של נתניהו למעשה? זה יקשה מאוד על נתניהו להגן על עצמו. זה תיק עם היקף חומר עצום, 333 עדים, ובהחלט דבר חריג. אני יכול לומר פה שהסיבה שוועדת היתרים החליטה פתאום לא לדון, אגב, למרות שלפני כמה חודשים החליטה כן לדון, בגלל חוות דעתו של היועץ המשפטי לממשלה, שאגב, היא בכלל לא נדרשה. הוא התבקש לחוות דעתו על דבר אחד. האם המצב שבו ספנסר פרטריץ' מהווה עד תביעה בתיק, מונע מנתניהו לקבל ממנו תרומה? התשובה, אגב, של מנדלבליט היא לא. ואז הוא מתנדב לומר, אגב, דעתי, שזו עבירה פלילית. הוא יעבור על חוק המתנות, אם נתניהו ייקח את המימון הזה למשפטו. כשכל הזמן יש שאלה, אם זה טובת הנאה, לא טובת הנאה, השאלה הזו כל הזמן רחפה באוויר. זה נכון, אני אומר מה שחריג פה זה שהוא בכלל לא נדרש על ידי ועדת ההיתרים למסור את אותה חוות דעת שבעצם מונעת מנתניהו עכשיו, זה יותר חמור מכך. בוא נאמר שנתניהו ירצה לעתור לבגץ נגד הקביעה של היועץ המשפטי לממשלה. הוא יעשה לעצמו גול עצמי, כי הרי יצטרכו לדון בעצם השאלה, האם זאת נחשבת מתת או לא. כל תיק אלף שהוא עומד בפני משפט, בבית משפט המחוזי, הוא נוגע לשאלה האם הוא קיבל את זה כעובד ציבור או בשל חברות עתיקת יומין בינו לבין אותם טייקונים. כן. לכן אני בא ואומר שבעצם היועץ המשפטי לממשלה בעצם סיכל את האפשרות שנתניהו יגייס את המשאבים שהוא צריך כדי להגן על עצמו. ואני אוסיף עוד הערה אחת, שהוא שינה את דעתו ב-2018, לפני שנתיים, בסוגיה הזאת, קובע היועץ המשפטי לממשלה, ואני מצטט, לא ניתן לקבוע שהמתת של ספנסר פרטריץ' של נתניהו ניתן לו באשר הוא עובד ציבור. כן. היום הוא קובע את ההפך. הוא אומר, זה ניתן לו בתור עובד ציבור, איך הוא מנמק את השינוי הזה של 180 מעלות? כי הסכום פה הוא מאוד מאוד גדול, שזה תמוע. אם הוא חבר שלו, לא קשר לעניין שהוא עובד ציבור, מה זה משנה גובה הסכום?
אבל הוא בהחלט חטף מכה לא פשוטה בעניין הזה. כן, סוגיה מעניינת ומכה לא פשוטה, כמו שאתה אומר, עורך הדין יוסי פוקס, תודה רבה לך, תודה. אנחנו רוצים לחזור עכשיו ללוד, שעמותה לסגר בכמה שכונות בעקבות התפרצות הקורונה. הלל ביטון רוזן כתבנו, אתה שם ואתה נמצא שם עם ראש העירייה. כן, ליטל, אני נמצא כאן עם ראש העירייה שמיד נדבר איתו, רק אנחנו נעדכן שככל הנראה ממשלת ישראל אישרה הגבלות... שומעים אותי? כן, אנחנו שומעים אותך. שומעים אותך, הלל. הגבלות התקהלות עד 20 אנשים וחתונות ככל הנראה כבר משבוע הבא עד 50 אנשים בלבד. ואיתנו, כמו שאמרת, נמצא ראש עיריית לוד, יאיר רביבו. יאיר, ערב טוב. אנחנו רואים כאן סגר, שוטרים. איפה העירייה נכנסת כאן לתמונה? ערב טוב, 12 שעות אחרי שהממשלה החליטה בשעה 8 בבוקר להטיל סגר על 3 שכונות במערב העיר, שהתחלואה בהם עלתה במאות אחוזים בשבועיים האחרונים. שיתפנו פעולה, סייענו פה למשטרה, למשמר הגבול ולפיקוד העורף. בסך הכל התושבים מקבלים את זה בהבנה. מדי פעם הערות כאלה ואחרות, כי זה לא נעים ככה להיות סגורים אחרי 3 חודשים, שגם ככה אנשים היו בבית ויצאו לעבודה. אבל אני ביחד עם משרד הבריאות הבנו, ראינו שהשכונה הזאת נהיית אדומה. אני גם זיהיתי את זה, כי היו שתי חתונות ביוני שהתחלנו לראות נדבקים ראשונים. הבנתי שהחתונות האלה הן הופכות להיות טור גיאומטרי שמכפיל את עצמו מדי כמה ימים. אנחנו מדברים על 80 נדבקים רק בשכונה שנמצאת כאן מאחרינו. בעוד זמן קצר ראש הממשלה צפוי להטיל הגבלות יחסית חריגות. אתה מעודד אותן? בהחלט. אני חושב שהגענו פה למספרים של כמעט 1,000 נדבקים ביום, וזה די צפוי. אני השבוע התארחתי באיזושהי חתונה, ואני אומר לך, אני ממש חזרתי נחרד משם. אנשים מגיעים אומנם עם מסכה, ברגע שהם מתיישבים ליד החומוס והמטבוחה, הם שוכחים מהכל, מדברים חזק, אז מה שיוצא להם מהפה אף לכל עבר, רוקדים ברחבת הריקודים. הפורמט הזה של אירועים לא כל כך מוצלח. צריך לשפות את בעלי האירועים בשיפוי מלא על הנזק שלהם, ולסגור את אולמות האירועים יותר מכל דבר אחר. יחד עם זאת, אנחנו משוחחים כאן עם תושבים, שאנחנו את חלקם רואים מטיילים כאן ללא מסכות, והם בעצמם שואלים אותנו מדוע יש כאן מחסום. יכול להיות שיש איזשהו פער בהסברה לתושבים? אין ספק שבחברה שהיא לא שולטת בשפה העברית כמו כולם, אז יש פה צורך בתגבור, ואנחנו עושים את זה בשפה הערבית או בשפה הרוסית. צריך להסביר כל הזמן. אני יכול להגיד לך שבדרך לכאן עצרתי באיזשהו פארק משחקים, ראיתי שם אנשים בלי מסכות, הגיע השיטור העירוני וכנס שם את כל הנוכחים. צריך הרבה כנסות, צריך הרבה אכיפה, ואין מה לעשות. אנשים צריכים להבין, זה לא נגד אוכלוסייה כזו או אחרת, זה בעד הבריאות שלהם, בעד שלומם, בעיקר בחברה ערבית שגרים עם ההורים, עם הסבא והסבתא. אם אנחנו לא נדאג לבודד את החולים, יהיה פה לצערי אסון גדול. לסיום, ראש העיר, לאן מכאן עיריית לוד הולכת? איך בעצם אתם מסייעים לאותם גורמים האמונים לבלום את התפשטות הנגיף בעיר? אנחנו מתקשרים באופן אישי כל יום לכל החולים בעיר. היום יש 110 חולים בעיר, מתקשרים אליהם, בודקים מה הם צריכים. אנשים שמבודדים, אין להם שירותי השפע, אין להם שירותי תרופות ומזון. אנחנו מסייעים לקשישים. אנחנו נמצאים פה 24/7 כדי לעזור לכולם. ובעיקר אני אומר, אם יש חולה, תצאו למלוניות. אולי לא כולם מבינים את זה שעדיין מלוניות פעילות. מומלץ לצאת למלוניות כדי למנוע את ההדבקה הבאה. ראש עיריית לוד, מר יאיר רביבו, תודה רבה. תודה. עד כאן ליטל משכונת פרדס ניר. אנחנו מחזירים בחזרה את השידור אלייך. כן, תודה רבה לך, הלל. אנחנו כאמור ממתינים להצהרת ראש הממשלה בנימין נתניהו ושר הבריאות. אנחנו רוצים לעבור עכשיו למחאת העובדים הסוציאליים שהפגינו הבוקר בכ-50 צמתים ברחבי הארץ, במחאה על קריסת שירותי הרווחה, העומסים, השכר הנמוך והאלימות המופגנת כלפיהם. כחלק מהמאבק שהכריזו באיגוד העובדים הסוציאליים בשבוע הבא, צפוי האיגוד להשבית את כלל השירותים. מצטרפות אלינו שתיים בעניין הזה, אפרת רבינוביץ' ויעל יוסף חי. תודה רבה לשתיכן שהגעתן אלינו. אולי ספרו למי שלא יודע על מה מוכרים היום העובדים הסוציאליים. אני חושבת שאנחנו ככה מוכרים על שלושה דברים מרכזיים. קודם כל זה המוגנות. עובדים סוציאליים צריכים לעבוד במקום בטוח, כמו שכולנו רוצים לבוא למקום עבודה ולהרגיש בטוחים. הדבר השני שאנחנו מוכרים עליו זה תנאי השכר.
והדבר השלישי זה בעצם התקינה. זאת אומרת, יש לנו, יש מציאות שבגלל התנאים, עובדים לא רוצים לבוא לעבוד, מוחות טובים הולכים לכיוונים של פסיכותרפיה. ואז יש עומס, עומס של אנשים על מעט... ויש עומס מאוד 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 גדול. מעט עובדות סוציאליות. כן. וכשאנחנו יודעים שהשבוע נפגשה יושבת ראש איגוד העובדות הסוציאליות עם פקידי האוצר, מה עלה שם בפגישה, יעל? אני יודעת שמלכתחילה הבקשות היו הרבה יותר רחבות. דובר בעצם על זה שאנחנו רוצים, מלכתחילה חשבנו לעשות באמת שינוי בכל מבנה השכר, לאור זה שמדינת ישראל נמצאת עכשיו בתוך משבר קורונה, אנחנו מבינים שהמדינה נמצאת במצב חירום, ואנחנו אומרים, אוקיי, בואו, אנחנו רוצים עכשיו שהעובדים הסוציאליים יוכלו לעבוד ולתת מענה טוב בגלל הקורונה הבא. ולכן מה שאנחנו מבקשים זה באמת הסכם שכר רוחבי, העלאת שכר רוחבית, כדי לתת הנשמה לשירותים, שבאמת נוכל לתת את המענה הראוי לאזרחי ישראל בגל הבא. כן, אז אנחנו נצא עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, ומיד אנחנו נמשיך. הפסקה. חזרנו, אנחנו כאמור ממשיכים עם מחאת העובדים הסוציאליים, עם יעל ואפרת. אפרת, אולי נתחיל איתך. כאמור, לא מעט אנשים מתחילים את המסלול הזה בדרך, בהכשרה להיות עובדים סוציאליים, הולכים ללמוד את המקצוע. ברגע שהם מגיעים לעבודה הפרקטית ונתקלים בכל אותם קשיים שאותן ציינתם, השכר הנמוך, האלימות מצד המטופלים וגם העומס, עומס העבודה מאוד גדול, הם פשוט נוטשים את המקצוע. נכון. אנשים עם לב טוב רוצים להיות עובדים סוציאליים. ואז הם מבינים שזה פשוט לא משתלם ואי אפשר לחיות ככה. גם העומס תיקים, שיכול להיות 300 תיקים לעובדת סוציאלית ב-50% משרה, זה בלתי אפשרי, וגם השכר שהוא לא מאפשר לחיות כאילו חיים כבן אדם. פשוט אנשים נוטשים, יש 1,000 תקנים שלא מאוישים. זה אומר שבמקום שיהיו שלוש עובדות סוציאליות שמטפלות בקשישים, בקורונה או לא בקורונה, יש אחת שלא משתלטת על זה. המענה לילדים עם הצרכים מיוחדים. גם, אנחנו לא מצליחות להגיע לתת את מה שמגיע להם ומה שיכול לעזור להם להתמודד עם המציאות שהשם נתן להם. ואנחנו לא יכולות לתת את זה. כלומר, משרד הרווחה מסתפק במספר העובדים הסוציאליים הקיימים, ואתם בעצם קוראים תחת העומס. אני חושבת שמשרד הרווחה היה רוצה לשנות את התמונה, אבל זה נתון בידי משרד האוצר, לא בידי משרד הרווחה. אנחנו לא נותנים את מה שאנחנו צריכים להעניק לתושבים, ואנשים זועמים על זה, וזה מחזיר אותנו לאלימות שאנחנו חוטפים על... שאנחנו לא נותנים את השירות כמו שצריך. כן. יעל, מה באמת אומרים לכם במשרד האוצר אחרי המחאה שנמשכת כבר כמה שבועות? אני באמת היום לא יודעת להגיד איפה בדיוק בדיוק הדברים עומדים. אני מרגישה שתמיד בסוף מגיעים לדיונים על כסף. ואני, כשאני אומרת לעצמי, זה לא משנה מה תפיסת העולם הכלכלית שלך. אתה קפיטליסט, אתה סוציאליסט, זה ממש לא משנה. כולנו, כל האזרחים במדינת ישראל רוצים לשאוף למדינה מתוקנת, מדינה של צמצום פערים חברתיים, מדינה נורמטיבית. וכשאדם לא מקבל את המענים שהוא צריך כשהוא במצוקה, אז אנחנו נגרים לכל מיני מקומות פחות טובים. אגב, גם הכי בשיקול הכי כלכלי קר, להפעיל בתי כלא, זה עולה המון כסף למדינה, להפעיל כל מיני מוסדות כאלה ואחרים. נותנים לבן אדם את המענה שהוא זקוק לו בזמן המתאים, זה יכול להיות מאוד מאוד אחרת. וזאת הצעקה שלנו. אני חושבת שהשביתה שלנו היא לא בשבילנו רק. לי ברור, אני עובדת כעובדת סוציאלית, אני סוכנת שינוי. לי ברור שאם אנחנו נוכל לקבל שכר טוב יותר, יבואו אנשים יותר טובים למקצוע, יהיה פחות עומס, האנשים יקבלו שירות טוב יותר. בסוף זאת המטרה שלנו. כן, זאת גם לא צריכה להיות תחושה של עבודה אלטרואיסטית. אתן צריכות להרוויח כראוי על העבודה החשובה הזו. נכון. על זה אגב המון מדברים איתנו, כי אנחנו באמת, כל עובדות סוציאליות זה עם נחמד, זה עם שרוצה להיטיב. ומה, אתם רוצים לפגוע בתושבים? חס וחלילה. אנחנו ממש רוצים להיטיב איתם. אני חושבת שזה מסע ומתן שנמשך כבר לאורך שנים. בשנתיים האחרונות גם לא הייתה ממשלה, לא היה מי לעבוד. ואנחנו בוחרים את הזמן הזה באמת בגלל שאנחנו רואים את המצב חירום. השירותי הרווחה קורסים, ומגיע לתושבי מדינת ישראל לקבל שירותים בריאים. ויש כרגע התקשרות בין משרד האוצר לנציגי המוחים? אני יודעת שיש האיגוד כן בקשר עם משרד האוצר. יש למשל הסכם מוגנות וביטחון, עובדים כבר רוחן, כבר הוגש לאוצר, אבל הוא תקציבית, עוד לא נמצא לו פתרון. יעל יוסף חי ואפרת רבינוביץ', תודה רבה לשתכן שהגעתם אלינו. תודה רבה. תודה רבה לך.
טקס האזכרה לחללי מערכת צוק איתן נערך הערב בהר הרצל בירושלים. בצל הקורונה נערך הטקס במתכונת מצומצמת וללא קהל, בהשתתפות נשיא המדינה ראובן ריבלין, שר הביטחון בני גנץ והרמטכ"ל אביב כוכבי. ראש הממשלה בנימין נתניהו נעדר מהטקס בשל הדיון הדחוף בקבינט הקורונה. הנה דברים שאמר הנשיא ראובן ריבלין. נלחמנו על הבית. פשוט נלחמנו על הבית, נלחמנו על שלומם של הילדים המשחקים, על זכותם לחיות ללא פחד מפני אויב רצחני החופר מנהרות מוות תחת ביתם. בצוק איתן נלחמנו על השפיות, על חיי היום יום. על הקוביות ההולכות ונבנות לאיתן בשקט, באמונה, בשמחה, למגדל תפארת. זו הייתה מערכה מוסרית, צודקת, של מדינה ריבונית חפצת חיים, המבקשת להגן על אזרחיה והמחויבת להגן על אזרחיה. הנזקים הכלכליים של הקורונה מאיימים להוסיף עוד מאות אלפי ישראלים למעגל האבטלה ולגרום לקריסתם של עסקים רבים. תוכנית שהוגשה השבוע לממשלה מבקשת להציע פתרונות למיגור האבטלה. ומצטרף אלינו אוריאלי, נשיא איגוד לשכות המסחר. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אתם מכינים סוג של תוכנית פעולה לממשלה, כשמה אתם מציעים בה? תראה, אנחנו בעצם מכינים קווי פעולה. התוכנית המלאה על כל פרטיה חייבת להיות מוכנה יחד עם משרדי הממשלה, משרד האוצר, הכלכלה והעבודה. אבל ארגוני המעסיקים צריכים להשתתף בעיצוב תוכנית כזו. מה שאני חושב שלא ברור זה נתוני היסוד. אנחנו לא נמצאים היום בהבטלה של 21% או בהבטלה של 24%. אנחנו בהבטלה של 40%. כן. כי כל ההבטלה באה מהמגזר העסקי הפרטי. היא לא באה מכלל המשק, היא באה רק במגזר העסקי הפרטי, זה מצב הבטלה של 40%. יתר על כן, אפילו אם אנחנו נחזיר את כל המגזר העסקי לקדמותו, כפי שהיה טרום הקורונה, עדיין אנחנו מייצרים עכשיו הבטלה חדשה של 200 אלף איש נוספים, מובטלים, הבטלה מבנית. הסיבה היא מאוד פשוטה, מרבית מאוד עסקים עברו תהליך התייעלות כפוי בתקופת הקורונה. והם הבינו שהם יכולים להגיע לאותו תוצאה עסקית בפחות כוח אדם. ואז מה שקורה זה שגם כשנצא מהמשבר הזה, יהיו הרבה פחות עובדים כדי לייצר את אותה כמות עבודה. לא, המצב יהיה כזה שאנחנו נייצר אותו דבר בפחות עובדים. בפחות עובדים, בפחות כסף. ויהיו 200 אלף מובטלים בערך. ראינו לא מעט חברות הייטק שניצלו את ההזדמנות כדי לקצץ בעובדים. זה לא רק ניצול הזדמנות, זה פשוט עברנו תהליך התייעלות כפוי כתוצאה מהקורונה. זה תהליך התייעלות שבו הרבה עסקים נוכחו שהם מצליחים לייצר אותה תפוקת עבודה באותו כוח אדם. ככה הם לא יכולים היום בתקופה של הישרדות לקחת כוח אדם שביניהם הפך להיות כוח אדם מיותר במידה מסוימת. כן. אז אנחנו באים ואנחנו מציעים ואומרים לממשלה כיום, חייבים לעצב תוכנית לאומית. התוכנית אומרת דבר ראשון, זה מיצוי כל היכולות שקיימות במגזר העסקי כמו שהוא. דבר שני, לעשות הכשרה והסבה מקצועית בהיקף גדול מאוד. יש הרבה מאוד ביקושים של עובדים במשק, מקצועיים ולא מקצועיים, שעדיין אין את האנשים הדרושים בשביל כך. כדי שנוכל להגיע, שנוכל לתת מענה אמיתי לביקוש של מקומות העבודה ונוריד קצת את האבטלה, צריכים לעשות תוכנית הסבה ותוכנית הכשרה מקצועית רחבה ביותר. כן. והדבר האחרון, יצירת מקומות עבודה חדשים. יצירת מקומות עבודה חדשים, ומצטרף לנו ארז צדוק, הפרשן הכלכלי שלנו. כאמור, הבעיה היא לא רק שמקומות העבודה התייעלו והבינו שהם יכולים לעבוד עם פחות עובדים, אלא גם כוח הקנייה שהלך ונפגם. כלומר, אם בחודשים האחרונים אנשים הבינו שהם צריכים פחות בגדים, פחות מוצרי חשמל, כוח הקנייה הזה לא בטוח שיחזור לקדמותו. נכון, הוא לא יחזור מהר, הוא יחזור לאט, כי אנשים עדיין מנסים לחסוך. אגב, אותה התייעלות שאת מדברת עליה היא תהליך מאוד טבעי שקורה תמיד במשבר. יש תקופת סגסוג, בתקופת הסגסוג אנשים מעסיקים עוד עובדים כדי לצמוח, חושבים על צד ההכנסות, מגיע משבר, פתאום צד ההכנסות נפגע, מתחילים לא, לחשוב לא על צד ההוצאות, ואז לא מתייעלים. זה לא משבר רגיל, זה משבר שהוציא לך 1,100,000 איש מובטלים.
נכון. אנחנו צריכים להבין שהמדים כרגע של המשבר זה מדים היסטוריים. נכון, אבל יש לי שאלה אליך. ירידה בכוח הקנייה, מה שאתה אמרת, ירידה בכוח הקנייה היא קודם כל תוצאה של רמת אבטלה גבוהה מאוד, ובית, מה שלא פחות חשוב, אנחנו באופן מלאכותי לוקחים את כוח הקנייה בישראל, מפנים אותו החוצה לספקי חוץ. כלומר, אתם בדוח שאתם יוצרים גם מנסים להביא לפתרונות שאנשים יקנו יותר מתוצרת כחול לבן. שאנשים בישראל וגם מוסדות ישראליים יכוונו את כוח הקנייה לשוק המקומי. מה שאנחנו עושים היום, אנחנו אומרים להם, אל תקנו בישראל, תקנו ביבוא אישי מספקי חוץ. רגע, אבל אוריאל, אתה מדבר בעצם על משהו וולונטרי או על משהו, או על משהו חקיקתי? זאת אומרת, אתה רוצה עכשיו לחוקק חוקים, להטיל מכסים על יבוא, או שאתה אומר שהישראלים מתוך... לא, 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 לא. שום חוקים ושום בחירה אישית חופשית. מעולה. מדובר על זה שאם תלך מחר לקנות חולצה בישראל, אתה תשלם 17% מס ערך מוסף. אנחנו כולנו איתך בקטע הזה, כן. אם את אותה חולצה אתה תקנה ביבוא אישי, אתה לא רוצה לשלם מס ערך מוסף. אז למה שתקנה בישראל? תקנה ביבוא אישי, פטור במע"מ. למרות שהבעיה לאורך השנים הייתה, אם אתה מדבר על חולצה, הבעיה הייתה שהמחירים היו הרבה יותר יקרים בארץ. כלומר, אנשים התחילו להזמין באינטרנט כי המחירים היו הרבה יותר זולים. כן, אבל העניין הוא כך, שאנחנו צריכים תחרות בתנאים שווים. אין דבר כזה שממשלה פוגעת במגזר העסקי שלה, בפרט עכשיו שאנחנו צריכים את כוח הקנייה. האיחוד האירופאי החליט לבטל כליל את הפטור הזה ממע"מ. מה, הם מטומטמים? הם יודעים מה שהם עושים. הם הבינו שאסור לפגוע במגזר העסקי. אנחנו, מה שאנחנו עושים היום, נוצרים תנאים של מי שוויון. אני רוצה לעצור את שניכם, כי אנחנו רוצים לעבור עכשיו להצהרת ראש הממשלה בנימין נתניהו, יחד עם שר הבריאות יולי אדלשטיין. בואו נעבור לשם. בכל יום ישנם כמעט 200,000 נדבקים חדשים מסביב לגלובוס. יש מדינות רבות שבהן מספר החולים ירד, ואז הוא שוב טיפס מעלה מסיבות שונות. הסופה הכבירה הזאת קודם כל גובה קורבנות בחיים, פוגעת בבריאות, פוגעת בכלכלה, פוגעת בשגרת החיים. אצלנו היו מישהו הקלו בכך ראש, הם אמרו שהנגיף ייעלם מעצמו, ובכן הוא לא נעלם. הם אמרו ש... יבוא הקיץ והחום יחסל את הנגיף. אבל גם ההנחה הזאת התבררה כחסרת בסיס המציאות. הקיץ פה, גם הנגיף פה, לצערי הוא עדיין פה בגדול. בשבועות האחרונים נקטנו צעדים שונים לפתיחת הכלכלה. אני מייחס חשיבות עצומה לחידוש הפעילות הכלכלית במשק. עם זאת, הדגשתי פעם אחר פעם שפתיחת הכלכלה מותנית בהקפדה על הנחיות הבריאות. חבישת מסכה, שמירת מרחק, הקפדה על היגיינה. אמרתי גם שסביר שבשגרת הקורונה נצטרך להתנהל, אני המשלתי את זה לנגינה על אקורדיון. בהתאם להערכת המצב, אתה... פותח את המגבלות, ובהתאם להתפתחויות, אתה גם מהדק אותם מעת לעת. זו שגרת הקורונה, זה שגרת האקורדיון. בישראל, כפי שקורה במרבית המדינות בעולם, אנחנו מחפשים כל הזמן את נקודת האיזון. מצד אחד להשיג כמה שפחות הדבקה, מצד שני, כמה שיותר, למנוע כמה שיותר פגיעה בכלכלה. ואני יודע שהייתה פגיעה. אני יודע שרבים נפגעו, אני יודע שרבים משוועים לעזרה, ואני פועל עבורכם כל הזמן וביתר שאת. בימים האחרונים, כדי לחזור להבטיח את הכלכלה ואת הפרנסה שלכם, הארכנו את תקופת הזכאות לקבלת דמי אבטלה, הוספנו כ2 מיליארד שקל לעסקים, בדגש על עסקים קטנים, ומעבר לצעדי הבלימה והתמיכה המיידיים, שנקטנו מתחילת המשבר, כמו הרחבת התחולה, כמו הקצבאות, המענקים והלוואות מסוגים שונים לעסקים, מכל הסוגים. מעבר לכך, אני מתכוון להציג בימים הקרובים תוכנית סיוע כלכלית לחצי השנה הקרובה. אני קורא לה ערכת קורונה כלכלית. היא תספק רשת ביטחון והרבה יותר ודאות, זו המילה הקריטית, הרבה יותר ודאות בתעסוקה ובהכנסה. לא נדאג לכם עד תאריך X, קרוב,
אלא לתת מרווח של זמן שאתם יודעים שיש הגנה, רשת הגנה, רשת ביטחון מינימלית לבעלי עסקים, לעצמאים, לסחירים, למבקשי העבודה בתקופת ההתמודדות עם הקורונה. ואני גם מתכוון לעשות דבר נוסף. אני גם מתכוון לדאוג לכך שהאוצר יביא את הכסף אליכם במהירות, ללא בירוקרטיה, ללא עיכובים. וגם על זה אני עובד מאוד בימים האחרונים. אני מאמין שיחד, בכוחות משותפים, אנחנו נוכל להחזיר את הכלכלה הישראלית למסלול המצוין שהיא הייתה בו, ויותר מכך, בסופו של דבר, כשנתגבר על הקורונה, נביא אותה לשיאים חדשים. אני חוזר ומדגיש, זה בידיים שלנו. אזרחי ישראל, זה בידיים של כולנו. אם נקפיד על הכללים, אני קראתי להם ממי, מסכה, מרחק, ידיים. אם נקפיד על הכללים, אנחנו נתגבר בעזרת השם על הנגיף. המפתח לכך הוא שילוב של אחריות אישית וערבות הדדית. זה באשר לנושא הכלכלי. עכשיו אני רוצה לדבר על הנושא הבריאותי. בתחילת השבוע היינו עם נתון של 450 נדבקים, והיום אנחנו עומדים על כמעט 1,000 נדבקים. בשיא הקודם, ב-31 במרס, היו 738 נדבקים. בשיא הקודם הגענו עד 700 ומשהו, והיום אנחנו כמעט ב-1,000. מיום ראשון ועד היום, כשעברנו רק כמה ימים, מספר החולים הכללי עלה ביותר ב-100%, ומספר החולים הקשים עלה ב-50%. מישהו אומר, אבל אין חולים קשים. בהתחלה זה באמת היה ככה. אבל הם מדביקים את הקצב יחד עם הנדבקים. ייתכן שיש לזה כך. כל מיני הסברים, הסברים של גילאים, ומעבר ההדבקה מצעירים למבוגרים, אני לא נכנס כרגע לכל התיאוריות. אבל הנתונים האלה הם חדים, הם ברורים, והם אינם משאירים בידינו שום ברירה. אנחנו חייבים לחזור למדיניות של מגבלות כדי לשטח מחדש את העקומה. גם מדינות אחרות, מדינות גדולות בהרבה מאיתנו, מאמצות מגבלות. גם הן פותחות וסוגרות. בארצות הברית, טקסס, פלורידה, קליפורניה, באוסטרליה, שעם ראש ממשלתה שוחחתי הבוקר, מדינת ויקטוריה, זו מדינה של 5 מיליון בני אדם, עשו שם סגרים. אנחנו משתדלים לא לעשות את זה. ואני רוצה לומר לכם, אזרחי ישראל, הכי קל זה להשאיר את המצב כפי שהוא. הכל פתוח, כולם לכאורה מרוצים. אבל אם ננהג כך, נגיע מהר מאוד לאובדן שליטה. כי בקצב גידול אקספוננציאלי, גיאומטרי, מה שנראה לכם סביר עכשיו, מחר הופך לאלפים ולעשרות אלפים של נדבקים, אסור להגיע לשם. בעוד שבוע, אם נראה ננהג ככה, נגיע למספר C של חולים, כולל עוד ועוד חולים קשים, ואני לא רוצה להגיע לאותו סגר הרמטי שהיינו בו. עכשיו, מנהיגות פירושה לומר את הדברים כהווייתם, את האמת כפי שהיא. וזוהי האמת. אנחנו חייבים לשנות כיוון, ועכשיו. הנגיף לא מתחשב בנו. כשיש לו הזדמנות, הוא תוקף. ולכן אנחנו צריכים לנהוג כמו מפקד בשדה הקרב. כשהאויב משפר עמדות, אסור להישאר עם התוכנית הישנה. אסור לעצום עיניים. תוכנית הקרב חייבת להשתנות ולהתאים את עצמה לאויב. כיוון שלהבנתנו, פוטנציאל ההדבקה הגדול ביותר נובע מהתקלויות חברתיות במקומות סגורים, החלטנו הערב בישיבת ממשלה מיוחדת שכינסתי על מגבלות התכנסות ואירועים במרחבים הסגורים, באולמות, בברים, במועדונים, עד 50 איש, התקהלויות חברתיות אחרות במרחבים סגורים עד 20 איש, זה כולל בבתים. אנחנו יודעים שכשאנשים מתקבצים, אנחנו יודעים מה זה עושה. רוקדים, שרים, מדביקים אחד את השני. ואחר כך הצעירים מדביקים את המבוגרים, והמבוגרים מדביקים את הקשישים. אנחנו צריכים אחריות אישית וערבות הדדית. אנחנו איננו משנים דבר כרגע ביחס למקומות העבודה, למסחר, לקניונים, למלונות ולתיירות, לתחבורה,
הדברים שהם חשובים לכלכלת ישראל, משום שהמקומות הללו והמתקנים הללו עובדים לפי תו תקן מיוחד, תו כחול, בהתאם לכלל, לכללי התו הסגול שכבר הנהגנו בהם. אבל אנחנו כן מדברים על אותם מקומות ועל אותם אירועים והתכנסויות, ושר הבריאות איך יפרט את זה. אני יודע שזה לא פשוט, אני יודע שזה לא קל, אבל זה בידינו. במקביל, בימים האחרונים, יש גם כל מיני קרני תקווה. ישראל היא מדינת חדשנות, בישראל יש התפתחות. אני לא רוצה לתת הבטחות, אבל יש התפתחות מעניינת במאבק או בניסיון להגיע לחיסון, וגם עבודה על תרופות מתקדמות. מדינת החדשנות מתגייסת למאבק בקורונה. אנחנו באתגר מתמשך. אבל העם שלנו והמדינה שלנו הוכיחו כל כך הרבה פעמים בעבר שהם נכונים לכל אתגר. הקורונה, נכון לעכשיו, היא לא עניין שזבנג וגמרנו. זהו קרב קשה שייקח עוד זמן. אבל אני מכיר את הכוחות האדירים שתמונים בנו. הרוח הישראלית העשויה ללא חת היא חזקה, היא איתנה, וכפי שנקרא בתורה, בשבת הקרובה, הן עם כלבי יקום וכארי יתנסה. יחד נעמוד באתגר ויחד ננצח. תודה רבה לכם. כן, כאמור, אנחנו בשלב השאלות לראש הממשלה בנימין נתניהו. הוא אומר שם במסיבת העיתונאים שאין ברירה אלא לחזור למדיניות ההגבלות. בואו נשמע. הוא ממשיך. להציל את מקומות העבודה ולהוריד את התחלואה כדי להציל חיים. בקרב הזה, למשלתי את זה לפני דקות אחדות למפקד בקרב. מפקד בקרב מוביל. לא יכול להיות שהמח"ט יגיד דבר אחד, הסמח"ט יגיד דבר אחר. מפקדי הגדודים, כל אחד יגיד, בוא נלך ימינה, בוא נלך שמאלה, והממפאים יגידו, בוא נלך לעשרה כיוונים. זה לא הולך. אתה קובע קו, הוא אף פעם לא מושלם, אבל זה תוכנית הקרב והולכים איתה. זה מה שצריך לעשות. ממשלת אחדות, לייצר מקומות עבודה או לשמור עליהם, לשמור על הכלכלה וכמובן לשמור על החיים ועל הבריאות. זו הציפייה שלי ולא שום דבר אחר. ככה זה צריך לעבוד. ואני מקווה שזה גם יעבוד כך בהמשך. עכשיו, ביחס לשאלה שלך, אני הצבתי את אחת המטרות, דיברנו על זה עריכות בשתי הישיבות האחרונות, שאני רוצה לצמצם, הצבתי יעד, לצמצם את הזמן. קודם כל, מאיתור הבעיה, שמישהו חושב שיש לו תסמינים, קודם כל הבדיקה, הצבתי יעד של 6 שעות. והדבר השני, אמרתי, אני רוצה להציב יעד נוסף. מהבדיקה עד קבלת התשובה. בהתחלה אמרתי 48 שעות, קיבצתי את זה. אני רוצה את זה תוך 24 שעות. זאת אומרת, במצב הזה אנחנו יכולים להגיע להישגים מאוד טובים. אני רוצה שתדע שהצבתי קודם כן, לכן יעד, קודם כל להגדיל את מספר הבדיקות. ואתם זוכרים שזה עמד על 8,000, 9,000, אמרתי לכם שזה יגיע ל-20,000, זה שם. ולהערכתי זה יגיע ליותר. אבל עכשיו היעד שלנו זה לשפר את המעקב וכמובן את התשובות, כי זה מצמצם את הזמן שאנשים נדבקים. אנחנו עושים את זה. היום שמעתי, קיבלתי נתונים על השיפורים שנעשים. חבל שאזרחי ישראל לא יודעים את זה, אבל יש עוד כבר דרך לעשות. אני לא מתכוון להרפות מזה. זה דבר קריטי. אני מקווה שכולכם יודעים שאנחנו לא חוסכים מאמצים בדבר הזה. אני בטוח גם שנשיג את ההישגים. כמו שהגדלנו את מספר הבדיקות, ככה אנחנו מקצרים ונוסיף לקצר את הזמן למתן התשובות. ולכן אתם, אזרחי ישראל, שאתם יודעים שיש לכם בעיה, לכו להיבדק. וכשאתם מקבלים את התשובה, כנסו מיד לבידוד ותעזרו לעצמכם, למשפחה שלכם, לחברה, לעם בישראל. כן, בבקשה.
העלו לאורך הדרך את הצורך פשוט להגביר את האכיפה בהשקעה אולי של כמה עשרות מיליוני שקלים, למנוע נזק של מיליארדים למשק. למה עד עכשיו לא הצלחתם להעביר אפילו את החוק שמסמיך פקחים לחלק קנסות לאזרחים? ושאלה שנייה, למה אתם לא מדברים ברור? אומרים לאזרחים, יש ענפים שלמים שהשתנו עכשיו לזמן ארוך מאוד, כמו אירועים ומסעדות ותרבות וכן הלאה, ומגבשים איזושהי תוכנית ארוכת טווח, אפילו לקראת חזרה ללימודים בעוד חודשיים. האם אתם נערכים כבר? לגבי החלק השני של השאלה שלך, אנחנו הולכים להביא את זה. זה מה שאני הולך להביא בדיוק בתוכנית הכלכלית הברורה שאנחנו נציב, שהיא פשוט מקוילת לקורונה, גם בעזרה, גם בסיוע וגם בהתאמות שנצטרך לעשות. וזה בדיוק נכון. אנחנו לא רק לא מתעלמים מזה, להפך, אנחנו מתכוונים לגשת לזה בצורה ישירה, אמיתית וכנה, כי אני חושב שאנחנו יכולים לעשות. מה הייתה השאלה הראשונה, החלק הראשון של השאלה שלך? למה לא צריך להתמודד עם אתגר האכיפה? אתם מנסים כבר שבועות, אתה רוצה להעביר סמכויות לפקחים. למה זה לא קורה? אתה יודעת למה שאלתי אותך עוד פעם? זו שאלה מצוינת, טוב ששאלת אותה, כי היום אנחנו שאלנו את אותו הדבר. את יודעת למה? כי הכללים המשפטיים מחייבים אותנו, זה פשוט לא יאומן, הם מחייבים אותנו לעבור כל דבר בחקיקה. מה שיכולנו לעשות בממשלת מעבר, שאמרו, אתה לא יכול לחוקק, או אתה לא צריך לחוקק, יש לך תקנות לשעת חירום, ואתה עובד ככה, ועבדנו בקצב הזה, פתאום אחרי שהרכבנו ממשלה, אומרים, אבל עכשיו אתה יכול לחוקק. עכשיו החקיקה מכניסה אותך לכנסת, יש כללים בחקיקה, כמה זמן לוקח, יש גם כל מיני הנחיות שאנחנו מקבלים מהייעוץ המשפטי, תעשה ככה ותעשה ככה. הערב כינסתי את מליאת הממשלה, כי נאמר לי שאפילו ההחלטות האלה, שתכף שר הבריאות יתייחס אליהן, היינו צריכים, לא מספיק שקבינט הקורונה ידון בהם, אנחנו צריכים את מליאת הממשלה. אז עשיתי הפסקה. קראתי לשרים שיבואו, ממש כך. זה נשמע קומי כמעט. ואמרתי, ונתתי לשרים, אוקיי, עכשיו צריך דיון, זה לא רק הצבעה, צריך גם דיון. חזרנו לדיון, והעברנו את ההחלטות, רק כדי לקבל את הדברים שלא דורשים חקיקה. אז את רואה שיש כאן מכשולים, אבל גם מתגברים על המכשולים. התשובה היא שיש כללים בירוקרטיים שאנחנו מתכוונים להתגבר עליהם. אני מקווה גם להעביר בשבוע הבא חוק קורונה, שנותן לנו בחוק את היכולת להתגבר על כל המכשולים האלה שתיארתי עכשיו. כן, בבקשה. תודה. האם יש גם מימד אישי לסירוב שלך, אדוני, להעביר את האחריות התפעולית למשבר למערכת הביטחון? ובעניין אחר, אם אפשר, אנחנו שומעים בדקות האחרונות על פיצוצים באיראן, אם יש לישראל קשר לזה. תראה, ברור שאני לא מתייחס לדברים האלה, זה מובן. ביחס ל... אנחנו רותמים, ביחס ל... משרד הביטחון, פיקוד העורף, אנחנו רותמים אותו, שמחים לרתום אותו לפעילות, ואני חושב ששר הבריאות יתייחס לזה בהמשך, זה חשוב, וצריך לדעת איך רותמים אותו בדרך הטובה, ולא, אין שם שום מרכיב אישי, להפך, להפך. אני מקווה שבכלל אין התייחסות אישית, אנחנו במשימה אדירה. זה מקומות עבודה, זה פרנסה, זה מתן רשת ביטחון לאנשים, זה לא קל, זה לא פשוט. אני עובד, אפשר להגיד לך, ממש, סביב השעון, כמעט. אני גם ישן מעת לעת, אבל אני ישן על זה, אני חולם, חושב על זה, אני קם על זה באמצע הלילה, חושב על זה. קם בבוקר, מתייעץ עם השרים, מתייעץ עם שר הבריאות, מתייעץ עם שר האוצר ועם מומחים, יועצים כלכלנים מהארץ ומהעולם, איך להביא את נקודת האיזון בין הבריאות והכלכלה, בין החיים והכלכלה, ו... אני רוצה להגיד לך, אם יש כאן משהו אישי, כן, זה משהו אישי שאני מחויב לו בכל דרך. כן. שר הבריאות, בבקשה. בבקשה. אדוני ראש הממשלה, אזרחיות ואזרחים, כפי שצוין כבר, אנחנו בעלייה מאוד מאוד מדאיגה של הנדבקים החדשים בנגיף הקורונה, קרוב ל-1,000 חולים מאומתים ביממה. חיינו באיזושהי אשליה שהאוכלוסייה שנדבקת זאת אוכלוסייה צעירה, ואין שום צורך לדאוג. היו כאלה אמרו, אולי אפילו טוב. בימים האחרונים אנחנו לומדים שבמאבק בנגיף הקורונה אין ניסים.
מה שאנחנו לא נעשה, כנראה שגם לא יקרה. יש עלייה מאוד מדאיגה גם בחולים החדשים. אני אתן לכם מספר מאוד פשוט. במהלך כל חודש יוני קיבלנו בבתי החולים המצוינים שלנו 103 חולים קשים. ביום וחצי של חודש יולי קיבלנו כבר 10 חולים קשים. הנגיף מתפשט, ולצערי הרב אנחנו רואים שגם האוכלוסייה המבוגרת וגם בעלי מחלות רקע נפגעים, נדבקים. זוהי שעת חירום, מלחמת שלום האזרח. התשובה במלחמה מסוג זה, שאנחנו כעם ישראל, כמדינת ישראל, פחות מנוסים בה מאשר במלחמות הרגילות, היא צריכה להיות תשובה משולבת. יש דברים שאנחנו כמערכת הבריאות חייבים לעשות. למשל, קטיעת שרשרת ההדבקה. אני שמח מאוד לציין שכשהגעתי למשרד הבריאות מצאתי ממוצע של 3,000-4,000 בדיקות ביום. המדיניות הזאת השתנתה, ואנחנו כבר באופן יציב, 3 ימים רצוף, ביותר מ-20,000 בדיקות ביום. זה רק חלק מן העניין, כי כפי שכבר שמענו, השאלה היא גם כמה זמן לוקח בין הפנייה של החולה הפוטנציאלי, של אדם שחושד שהוא חלה, לבין קבלת התשובה. אנחנו עובדים על קיצור הזמן הזה, ואני גם בניגוד לכל מיני שמועות שמסתובבות, חייב לומר שיש בזה הישגים לא רעים, ואנחנו כרגע תלוי ודאי בין קופה לקופה, אבל במצב של כ-26 שעות בין דגימה לבין קבלת התשובה. גם זה לא מספיק. יש גם חקירה אפידמיולוגית, ואני שמח מאוד שכולם למדו את המושג הזה, מדברים על זה הרבה מאוד בתקופה האחרונה. אני רוצה להבהיר משהו. המצב לא אידיאלי. הוספנו אחיות לתגבר את המערך הזה. הוספנו, גייסנו 280 סטודנטים לרפואה וסטודנטים לסיעוד לתגבר את המערך הזה. הם עובדים לילות כימים. אבל אני רוצה לומר משהו ביושר. אין מומחה שחושב ששיפור המערך הזה, וגם אם נביא עוד 10,000 סטודנטים ועוד מאות אחיות, יכול לבד לתת מענה לגל התחלואה שאנחנו עדים לו. המשימה שלנו, על מנת שהמערך יוכל באמת לתת תוצאות, כרגע לשטח את העקומה, להוריד את מספר הנדבקים החדשים, ואז המערך צריך להבטיח שלא נגיע להתפרצות שלישית. יש דברים שכבר התייחס אליהם ראש הממשלה, שהם מחויבי מציאות, וקיבלנו על כך החלטות לא פשוטות. לצערי הרב, וליבי ליבי עם הזוגות הצעירים, עם כל בעלי הסמכות, אבל אני חייב לקבוע כשר הבריאות שהסמכות האלה באולמות, בגני האירועים, הפכו למקור הדבקה. יש לנו ערים שלמות עם תחלואה גבוהה בעקבות אירוע משמח אחד. ולכן אין מנוס, ליבי כואב, אבל אנחנו נאלצים לצמצם את הנוכחות בעולמות אירועים, בגני האירועים, למקסימום 50 איש, כך גם במועדונים, בברים. אנחנו לא נוגעים כרגע במקומות העבודה, כפי שכבר שמעתם מראש הממשלה, ולא במסחר, בקניונים, אבל המשך המדיניות הזאת תלוי בכל אחד ואחת מאיתנו. גם אני לא מתלהב מן המסיכה הזאת על הפנים שלי. גם לי קשה. לכל אחד מאיתנו. הלוואי והיינו יכולים להיות בלי.
אבל אנחנו לא יכולים. ושמירה על עטיית המסיכה, על ריחוק, על היגיינה. אלה דברים פשוטים, ולא צריך לדעת מעבר לזה. לא צריך לקרוא את האותיות הקטנות בהחלטות. שלושת הדברים האלה יכולים לעזור לנו להמשיך עם מדיניות יחסית ליברלית בתחום של סגירות, בתחום של פעילות המשק. דבר נוסף שאני חייב לומר, יש לנו נכס, אנחנו לא תמיד שמים על זה לב. אנחנו מקבלים את זה כמובן מאליו, לא בכל דור בעם שלנו. גם בדורות האחרונים היו סבא וסבתא, היו הורים מבוגרים. בואו נשמור ביחד על הנכס הזה. אני לא חושב שאנחנו כמשרד הבריאות צריכים להוציא הנחיות מחייבות לא לראות את סבא וסבתא. זאת אחריות של כל אחד וכל אחת מאיתנו. גם של הדור הצעיר וגם של הדור של גיל הזהב, הסבא, סבא והסבתא היקרים שלנו, שאני רואה שנזהרים. בואו נעזור להם להיזהר. חובתנו לשמור ודאי על אלה כמערכת שנמצאים במוסדות גריאטריים. יש תוכנית מגן אמהות ואבות ששומרת עליהם לפי הנתונים לא רע. אבל גם כאן, חבריי, המאמץ הזה צריך להיות מאמץ משותף. לסיכום, אני רוצה לומר שאני לא מאבד תקווה. אני מאוד רוצה שנגיע למצב של לא שגרת קורונה, אלא שגרת פוסט-קורונה, שגרה שהכרנו פעם, של דברים פשוטים, חופשה משפחתית משותפת באוגוסט, אפשרות, כמו שאמרנו, לחבק את סבא וסבתא, אפשרות ללכת בלי המסיכה. אם נעשה את הדברים האלה ביחד, אנחנו כמערכת נשפר כל מה שצריך וטעון שיפור. האזרחים יתנהגו כפי שאנחנו מצפים מהם. גורמי האכיפה יאכפו את כל ההנחיות ואת כל ההוראות, במיוחד עם דגש ודאי על אירועים, עסקים, ששם צריך במיוחד להישמר. אם נעשה את זה ביחד, נוכל גם לאתגר הזה. יכולנו לאתגרים גדולים, גם זה, בעזרת השם, יהיה מאחורינו. תודה רבה לכם. תודה. נגמר. כן, כאמור כך במסיבת העיתונאים שמכנס ראש הממשלה בנימין נתניהו יחד עם שר הבריאות יולי אדלשטיין, והוא אומר אין מנוס אלא לחזור לאותן ההגבלות, כינוסים במקומות סגורים עד 20 איש, כינוסים באירועים עד 50 איש. ארז צדוק, הדבר הזה הוא סוג של מכת מוות עכשיו למסעדות וגם לאולמות אירועים, כלומר חזרה אחורה, כי הם זיהו שיש מוקדי הדבקה, כמו שאומר שר הבריאות יולי אדלשטיין, ערים שלמות שנדבקו מאירוע אחד. אני לא יודע עד כמה זה, את יודעת, בממשלה שבאמת לוקחת נתונים מגוגל, ויולי אדלשטיין השבוע אמר שסתם, מה הריטג' עושים 1,000 בדיקות, בתוכנית שלנו המדען הראשי אמר שהם כבר ב-3,500 בדיקות, לא נראה לי שהממשלה בדיוק יודעת מה קורה, אני אומר את זה בצער רב. כן, אבל למרות שגם מהצד השני, גם פתיחה לגמרי של הברז אולי הייתה מהירה מדי. תראי, היו צריכים לפתוח והיו צריכים להגדיל את כמות הבדיקות בצורה מאוד משמעותית ולנהל את העסק הזה כמו שצריך. עד היום זה לא נועל כמו שצריך. את צודקת בזה שאת אומרת שעכשיו המגבלות החדשות זה מכת מוות להרבה מאוד עסקים. הרבה מאוד מסעדות אומרות שב-50 איש בתוך המסעדה, כולל את העובדים ואת הלקוחות, זה לא משתלם להם. הם סוגרים את המסעדה שוב, אולמות אירועים, כל מה שכבר התחיל להיפתח, ייסגרו שוב. אנחנו לדעתי נראה פה אולי גם הרבה הפגנות ליד בית ראש הממשלה, כל כן. הנושא הזה שאולי קצת נחלש בשבוע האחרון בעקבות השני מיליארד השקלים שהממשלה נתנה והכל. אנחנו נראה עכשיו את כל הדברים האלה חוזרים, כי אנחנו שמהצד השני הנתונים הם באמת מדאיגים. אומר ראש הממשלה, במרץ היו כאן 700 נדבקים ביום, עכשיו אנחנו על 1,000, כלומר כן. חצינו את מה שהיה כאן במרץ. הנתונים מדאיגים, עד עכשיו לא עשו שום דבר בכיוון. את יודעת מה, גם לא בכל נושא הזרמת הכספים לחברות, מתן ערבויות מדינה לעסקים בקשיים עד 90% ו-100%, בכל הדברים האלה לא נעשה כלום. אם כבר סוגרים ועושים את המגבלות האלה, ובואי נגיד שבאמת צריך לעשות את המגבלות, אולי באמת צריך, אני לא אומר בואי נגיד.
אם צריך לעשות את כל המגבלות האלה, לפחות תנו גז עכשיו על כל נושא התמיכה הכלכלית, המענקים, הערבויות מדינה, כל הדברים האלה, ותגדילו את כמות הבדיקות כדי שלא נצטרך להגיע לסגר מלא, כי הבאים בתור אחר כך זה כל באמת, העסקים. שבאמת מציין ראש הממשלה נתניהו, אנחנו מדברים על תוכנית סיוע כלכלית שהוא מכין לחצי שנה הקרובה קדימה, כשהממשלה גם כך בגירעון, כלומר מאיפה יבוא הכסף הזה? את הכסף הזה אפשר להביא, יש מקורות כספים, הכסף זה לא הבעיה. באמת, הכסף אף פעם לא היה בעיה. זה לא בלתי מוגבל. מה זה? זה לא בלתי מוגבל. זה לא בלתי מוגבל, אבל אפשר להביא אותו עכשיו ולדאוג לזה. אחר כך, יש הרי מחלוקת... אני לא אומר לא להזרים כסף, אבל צריך להבין שהפתרון זה לא רק בהזרמת כסף. בוודאי. זו הבעיה. בוודאי, אבל תראה, יש... כל הזמן יש כאן חשיבה של הזרמת כסף, אין מספיק חשיבה מה ניתן לעשות ולבנות הרבה שלא בדרך של הזרמה תקציבית. זה מה שחסר. אני מסכים איתך לחלוטין. תראה, יש פה שני דברים. הדבר המיידי, באמת עזרה מיידית ראשונה, זה הזרמת כספים. אחר כך זה כל הדברים האלה שאתה מדבר עליהם, זה הכוונה תעסוקתית, זה יצירת מקומות העבודה. כל מה שאמרת, אני מסכים איתך לחלוטין. תודה. יש את העזרה, מסכים. קיום צריך לשמור כולם. ויש את השלב שאחרי. אני רוצה רגע לעצור את שניכם, כי מצטרף אלינו עכשיו על קו הטלפון הרב יוסי ארבליך, יושב ראש ארגון הבריאות למענכם. שלום, ערב טוב. ערב טוב, בורק לכל הצופים. אתה מסכים, הרב ארבליך, עם החזרה לאותן מגבלות התקהלות באירועים עד 20 איש במקומות סגורים ועד 50 איש באולמות האירועים? להערכתך זה צעד נכון? בהחלט שכן, ואני רוצה לחזק גם את השאלה שאת מקודם שאלת, אם עשינו את זה מהר מדי. אני פרסמתי מאמר אחרי הגל הראשון על מחיר ההקלות, ולא היה לי ספק שיחזור גל שלי. אני חושב שמיירנו מאוד, ואני שמח שהממשלה קיבלה היום החלטה לטובת הציבור ולא נכנעה ללחצים כלכליים כאלו ואחרים על חשבון של ונשמרתם על נפשותיכם. הנתונים לא טובים, מערכת הבריאות והרופאים שאנחנו מצוחקים יום יום, גם מנהלת הזימולוגיה בבית חולים הצף הרופא פרופסור ויינברגר, גם גליה רב, גם מזכ"ל, סמנכ"ל משרד הבריאות, איתמר גרוטו. היה מקום לדעתך, הרב ארבליך? אני אשמח לסיים משפט. מדרים כבר תקופה מאוד מאוד ארוכה, ואנחנו פשוט, לצערנו הרב, לא רואים לאיפה אנחנו הולכים. אז באמת, טוב שנעשה היום ההחלטה הזאת. אני מקווה שיהיה צעדים נוספים על מנת באמת להוריד את העקמת כמה שיותר מהר ולעשות חשיבה לאן אנחנו עושים. כן, שכשאתה מדבר על צעדים נוספים, איזה עוד מגבלות להערכתך הממשלה צריכה להחזיר חוץ מההתקהלות וההתכנסות באירועים? אני חושב שבכל נושא בתי הספר יש כמה רעיונות, וגם באוניברסיטות, שם זה קצת יותר קל כי יש יותר משמעת, אבל ניכר שאנחנו רואים באמת העלייה בבתי ספר בימים האחרונים באמת בצורה מאוד מדהיגה. אני חושב שאם היו עושים בהתחלה כיתות של 15-15, היינו יכולים יותר לשלוט על זה. אני חושב שמורים שיושבים בגדול עם ילדים במשך 4 שעות או 6 שעות, וברגע שיש הדבקה מאחד הילדים, אני חושב שהם גם צריכים להיכנס לבידוד. צריכים פה משנה זהירות בכל הנושא שיש התקהלויות, תקופות, צריך לעשות את המקסימום לדבר הזה. דיברנו גם על, הזכיר ראש הממשלה גם את הקיץ, חופי הרחצה שעדיין פתוחים, כאמור גם שם יש התקהלויות, הוא עוד לא הזכיר את חופי הרחצה. היה איזה רפיון מצוים בתקופה האחרונה, אנחנו רואים את התוצאות, דיברו על זה מערכת הבריאות, חשבו שרוצים להכניס את הציבור לסטרס, ללחץ, אבל לצערנו הרב אנחנו נמצאים במצב מאוד מאוד לא פשוט. זו עובדה. אני מעריך שכבר שבוע הבא גם נראה את העלייה במונשמים. המערכת לא ערוכה לזה, אנחנו כל יום לומדים יותר ויותר, ועוד גם לא יודעים הרבה. במצב כזה אנחנו בעמדה שאנחנו צריכים לעשות את המקסימום, לצמצם. כן. וזה הזמן, אני חושב שהממשלה החליטה, וטוב שהיא עשתה את זה עכשיו ולא יותר מוכר. הרב יוסי ארבליך, יושב ראש ארגון הבריאות למענכם, תודה רבה לך, תודה. תודה לכם, אני מאוד מעריך.
כן, אוריאל, אני רוצה, אני רואה שאתה רוצה להוסיף משפט. אני חושב שאנחנו חייבים היום לעשות הפרדה מוחלטת במדיניות כלפי המגזר העסקי לבין כלל הציבור ומערכת הבריאות. אין לנו היום אופציה לסגור מחדש את המגזר העסקי. האופציה לא קיימת. כל הצעדים שאותם רוצים לעשות היום חייבים לעשות במאבק של קביעת תנאים, ציבור, מערכת בריאות. אסור לסגור מחדש את המגזר העסקי. זו תהיה שואה מעבר למה שאנחנו כן. חוששים מבעיות הקורונה. כן, כאמור, החלטה, תקופה לא פשוטה, עם החלטות לא פשוטות עבור ראש הממשלה. אני רוצה להודות לשתיכם, אוריאל לין, ארז צדוק. אנחנו נעבור עכשיו לתקציר הדברים שאמר היום ראש הממשלה בנימין נתניהו במסיבת העיתונאים. מיד אחרינו, בועז גולן עם האולפן הפתוח. תודה רבה לכם שצפיתם. לפני סיום נעדכן כי גל החום שפקד אותנו היום צפוי להמשיך גם אל תוך סוף השבוע ותורגש עלייה גם בלחות. אנחנו סיימנו המשך צפייה נעימה. סוף שבוע נעים ושבת שלום.